קוראים חברים, הגעתם לערוץ של מאור המלך. אז כמו שאתם רואים, אתם שומעים אותי. אז אנחנו פה עם דודה שלי ואח שלי. תגידו היי. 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 אז דודה שלי נתנה את הרעיון הזה על הסדרה הזאת. אז היא תציג לכם את הרעיון הזה ממש עכשיו. בשביל לפתוח לנו בבית. טוב, אז קודם כל, אני אחראית לתוכן הזה, ויש לנו עכשיו סוג של משפחה כזאת חדשה, שזאת משפחת כהן. באתי להתבלבל, באתי להגיד משפחת לוי. כן. אתם רואים מה זה? התבלבלו כן, אותי. משפחת לוי. אם נגיע ל-50 לייקים, אנחנו נמשיך לעשות עוד פרק של משפחת לוי, כי יש לנו עכשיו פרק מטורף שמחכה לכם, כן, נכון? פרק ממש מטורף. אנחנו לא נגיד לכם מהו, כי... זה סוד. כן, תאמינו טוב, לי. אז יאללה, מה אתם אומרים? נעשה פתיח ונתחיל? כן, 3, 2, 1, פתיח ומתחילים! מה? אתה אומר, אולי נצא לטייל, אולי ניקח את הילד לספארי. אתה אומר, אפשר עוד 5 דקות? מה 5 דקות? עוד מעט זה... יאללה, שיהיה זמן, לפחות שלא יהיה במסך כל הזמן. כן. אורי? נעל את החלק שלו. אורי, פתח את הדלת. מי זה? איפה אתה? יופי. מה אתם אומרים, מים או ספארי? אני רוצה לספר. טוב, אז בואו ניקח את הכסף לשלם. שמתי לי בגד. למה שמת את הכסף פה? בואי, תציל את הכסף. לא, את הכסף, אני חוזרת למשחקים שלי. זה לא הכסף שלך, זה הכסף שלנו. די, אל תצאי בארון. די. מה אתה רוצה? טוב, יאללה, קחו לכם משהו. אני אכין לכם סושי. יש לנו פה מלא עכשיו כסף. אתה נראה במחשב. לא שאלה את אבא. תהיה איזה 5 דקות ונצא. טוב, מאמי, אני מכינה את האוכל לסדר בשולחן, אני אכין לך לאכול. טוב, אני מתלבש. אולי נכין קודם לאורי סושי, ואז אני אכין לך? טוב. אבל זה בוא. לא סושי. אני אראה קצת טלוויזיה. לא נכין סושי זה לא ברור כל כך. הופה. מאיפה השירותים? אני רואה טלוויזיה קצת עד שנצא. יאללה, בוא תצחצח שיניים בינתיים. בוא תצחצח לשיניים, תצחצח אתה. לא, אני יכול לצחצח לבד. האינטרנט לא... אז לך תצחצח. אתם רוצים משהו לאכול בכלל? האינטרנט לא כזה טוב. רוצים פיצה? כן. או שאתם רוצים חביתה עם לחם? לא, האינטרנט פה לא טוב. יש לי מה אתה רוצה. טל, תראי מה ראיתי בטלוויזיה. טוב, אתה רוצה להכין לך את הדייסה שאתה אוהב, אורי? כן, דייסה. כן. אני אראה קצת טלוויזיה. רגע, בוא שים את הדברים בשולחן הזה. טל, זוכרת את הפסל שזכינו בו? התחרות, טל, זוכרת? כן, איזה יפה. אולי תמשיך אתה להכין את האוכל, אני ממש כזה כן, רגליים. רק עכשיו קמנו, אז אני, כן. טוב, אני אכין לאורי את הג'לי שלו. לא. הוא אוהב את הדייסה שלו. את הדייסה? אז מה אני דייסה ופיצה? פיצה זה לא, פיצה זה לגילו. אבל לא. מה? מחר. בצהריים נכין, לפני שתלך לישון. אני אכין לך. כשנחזור בספארי נלך לאכול פיצה? לא חייב, אני יודעת להכין פיצה ממש טעימה. אתם רוצים? אני אכין לכם שנבוא? כן, אבל תכין לי אלף, בסדר? כן. יאללה, בוא חמוד, האוכל מוכן. איפה הדייסה שלי? הנה, אני רואה שאבא סיים להכין לך, בוא. איפה הוא? יאללה. טוב, יאללה, מה עוד? ירין, תתלבש וזה. רגע, אני שנייה מתלבש. לא, עכשיו אנחנו נאחר לספר.
בסדר, יאללה. יאללה, חמוד שלי, סיימת את הדייסה? אבל כן. איך סיימת אותה? היא מפה בשולחן עדיין? לא ראיתי. לא ראית? יש לך את השולחן שלי. טוב, חמוד שלי. יאללה, אני הלכתי לתרגן. תגיד מה את רוצה שאני אלבש? מה תשאלתי מה אתה תלבש? תשים אני מסתכל. הכנתי. אם יש לך לי... כן, מה את אומרת? יפה עליי? תלבש מסתכל. אני שם משהו לבן. בוא. בוא, אורי. לא. מה זה שם אותי בעגלה? אורי, בוא. אני לא רוצה ללכת לישון. מי אמר שאתה הולך לישון? זאת בגלל שאני אלך לישון. עזוב, נו, אורי, אתה יודע. יאללה, אורי, להקשיב לאבא, חמוד שלי. אורי, אתה לא ילך לישון, אנחנו רק קמנו, ואתה יודע את זה. אורי, תגיד היי למצלמה. מי חמוד? איפה? ממי, אני לא יכולה לבוא איתכם. למה? אתם תצטרכו ללכת לבד. למה? יש לי אירוע. אורי, היום נלך לבד? לא. אני אמא. לא. אני צריכה ללכת לאירוע, מה לא? או שאתם נשארים בבית, או שאין כלום. או שאתם נשארים בבית, או שאתם הולכים. אבא תביא עגלה. אז חכו, בוא, אורי. אני אסיע אתכם משם, כי אני צריכה את האוטו. וואו, אבא תראה לי יפה זה. כן. אוי, לא, מתחיל להחשיך. איך מתחיל להחשיך? רק קמנו. רגע, לא, זה החלונות. אורי, לא מתחיל להחשיש. תגיד היי למצלמה עוד פעם. טוב, ממי, טוב, מה תעשי... אתה אומר? את יכולה גם להחזיר אותנו לשם, תקפיצו אותנו. נראה לי שאני אסיים מאוחר, אז תיקחו מונית. תרדי ככה לי. טוב, אני מוכנה. אורי, בוא. אני מוכנה, אני רק אסדר את השיער. טוב, יאללה. אורי, בוא. חכה, אני רק אסדר את השיער ונצא. אורי, בוא. אורי, אתה רוצה לשכב? לא לישון, אורי, זה לא לישון. תשכב כאן, אוקיי? תיקח את האוטו שלך, אני אקח את האוטו שלי. את יכולה להקפיץ אותנו לשם? אתה לא רוצה לקחת את האוטו שלך? לא, אני מעדיף תקפיצי אותנו, יאללה. יאללה, בואו, אני מאחרת. יאללה, איפה את? בוא, ליד הדלת. לא סיימת את הדייסה שלך? סיימתי. איפה? אני רואה 2 על השולחן. אני לא רציתי אותה, רציתי אחד. אופס, הדלת נעולה. תפתחי לנו. יאללה, נו בואו, הולכים. אמא, איפה? בואו נקום. לא, הדלת נעולה. לא. הוא שכח את הדייסה, אבל... לא נורא. איפה העגלה שלי? הנה, פתחתי. יאללה, נו. בוא, אורי. אתה שם אותו בעגלה, אז יאללה. טוב, לא, אורי, תשכב, שיהיה לך כיף. לא לישון, זה לשכב. לא, אל תרדים לי אותו, שים אותו לא, בעגלה. יאללה, מחכה לכם בחיים. שישכב בכיף. אני מחכה לכם, ירדתי כבר. אורי, בוא לבי אחד. בוא בי אחד. בוא. בוא עם אבא, בוא עם אבא. יאללה, שב איתו מאחורה. אורי, בוא מאחורה, אני יושב איתך. יאללה. אריסטוטל. טוב, יאללה, אני חושבת שלי. כן. כן, לספארי אמר. לא לספר את האוטובוס. שמענו אוטובוס. שכחתי. אני יכולה להביא אתכם, כי אני עובדת בספר. נכון. מה, את רואה בספארי? אז את יכולה לבוא איתנו? ולארץ בביאה חינם חד פעמי? תשאלי את המנהל אם זה בסדר.
יש לך בידיים? אין לי ים, קדימה. בואי, סתם מסת- הים סגור, עכשיו חורף. אז חכה, אולי אני אעמוד בצד. הבאתי בגדים של העבודה באוטו, אולי אני אקדש מהייתי, איך אני נראית? טוב. טוב, קחי קצת כסף שנוכל לשלם. לא, איפה אני? אורי, הלכת לגן חיות? אני באה. איפה אתה? בוא. אבא, שים אותי בעגלה. אורי, בוא. תודה, רגע חכו, אני באה לאוטובוס. בואי. יאללה, אנחנו נוסעים לגן חיות. טוב, בואו נראה לכם את המפה שלנו. עדיף שהוא יהיה איתי. טוב. עדיף שהוא יהיה איתי. אמא. יאללה, טוב את העגלה. יאללה, בוא. טוב, את הפנדות נלך אחר כך. לא, בא לי קודם. לפנדות נלך אחר כך. יש פה זברה, אתם רוצים להיכנס אליהם? כן. וואו, איזה יפות. עם חתיכות. טוב, יש לך מזל שאני יותר גדולה ממך ואני יכולה לשים אותך על הגב שלי. אם את יכולה לשים אותי על הגב? אני? רוצה גם להיכנס? כן. תנסה לעלות עכשיו לעגלה שלו, אם אתה רוצה. אני לא רוצה לשבור אותה. תיזהרי מהעגלות. וואו! אם את יכולה לעלות אותי על הגב? שנייה חמוד, חכי שם. זה היה מצחיק. אורי. אורי, בוא לפה, לאן אתה הולך? אני מתחבאת. זה מתחבא, בוא. אורי, אתה מטפס על העץ. לא. אתה יודע שאסור. אני יכולה לעלות אותי על הגב? לא. אבל תפתח. כואב לי הגב. נו, אורי, בוא. אני יכולה לעלות אותי על הגב? לא, בוא. לא, על הגב. זה מסוכן. אורי, תמר לא. אני לא. יאללה, בואי נו. אורי, אתה מתחצף? אני רוצה לעלות. יאללה, מי רוצה לבוא לראות עם הזברות? מי רוצה להיכנס לזברות? מי שבא, נכנס. מי שבא והוא בא. מה, אתה מכיר את השיר הזה? לא תגיד. לא, כאילו, אתה ילד קטן, אבל אתה מכיר שזה לא שיר. מי עולה לעגלה? אוי, אבא עלה בטעות לעגלה שלי. שאני לא אשבור לו אותה כבר, שאלנו אותי פעם אחת. מצחיק. תראי זברה. זה ג'ירפה. ג'ירפה, סליחה. ג'ירפה. הנה אבא זורק לה אוכל. ג'ירפה. תזרוק לה. מה זה גם? אי אפשר לזרוק. נכון. טוב, בוא, אני אוהבת אותך, אורי. מה זה? איפה אני? היא מאוהבת בך. הנה, הן רוצות. תביא רגע. אתה רוקד? איפה אורי? אורי? אורי. אורי, תחזור לכאן מיד. אורי. אורי. אורי? עוד מעט מחשיך, אנחנו לא נמצא את הילד. אורי. אולי הוא יצא בטעות. תחפש אותו. אולי הוא יצא בטעות בספארי, אורי. איך הוא יכול לצאת מהספארי? אני אבדוק. אל תבדוק. אורי. אורי, איפה אתה? אני לא מוצאת אותו, אני לא חוזרת הביתה. מה? אני שמעתי אותו, אבל אני לא רואה אותו. לא, מחשיך. מחשיך עוד מעט. די, תביא אותו. אורי! בוא להתחלה. בוא נבדוק עכשיו לגן חיות אולי. אורי, הנה אתה. אורי, בוא נא. הנה, מצאתי אותו, בוא. טוב, אני רוצה ללכת הביתה, אני לא אשאר אתכם איתו. טוב, הוא שובר. יאללה. בוא לאמא. לא, בא לי את זה. בוא. יאללה, בוא. חוזרים, בוא לאוטובוס. למה לאוטובוס? המשמרת שלך נגמרה? מה זה? לא, איפה אבל אני אני? צריכה... המחשיך, אני צריכה... איפה אני? מה זה? בוא נכלול אותו. בוא, אורי. הנה אותו. אוי, יש פה בן אדם. אוי, לא, תעיפו אותו. למה?
שלא ילגו ברכב. רגע, לא נכנסתי. רגע, שנייה. לא עליתי. היי, נכנסו לרכב. זה אבא של... זה אבא שלי. לא, אבא, אתה יכול ללכת, אני לא צריך שאתה תקפוץ אותי. לא, אני רוצה לראות בבית איך החיים עם אנשים. אוקיי. אבא שלך, מי זה? סבא שלך, זה לא סבא אורי שלך, תכיר, זה סבא של אבא שלך. זה אבא שלי, הוא סבא שלך? לא, בסרט, מקשיב עכשיו. הבריכה סגורה. מתוקי, הבריכה סגורה. חמוד, יש לך להספיק להתקלח. זה לא ששאלתי אותך. לא, אי אפשר ללכת לאף מקום, הולכים לבית. לבית. הולכים הביתה, יאללה. נכין לך בבית פיצה. אפתח ברכב. אמרתי לך שאני מכינה לך בבית פיצה, לא אבל אמרתי עכשיו שהולכים פיצה למקום. סגורה, לא חשבנו שהלילה יבוא כל כך מהר. יאללה, מצטערים רגע. מתוק. אמא, בואי תגידי בהתחלה. זה נראה לי סבא צריך ללכת, הוא רק יעלה, יגיד שלום ויעלה. שלום. ביי לא, הוא יעלה ביי. איתנו. ביי אבא. לא, הוא יעלה איתנו, בוא. אמא, איפה אני? בואו. אני לא רואה אף אחד. בואו. אוי, וזאת, אנחנו זה. סבא, אתה יכול זה? לא, תביא אותו, מה אתה רוצה ממנו? יעלה, יגיד שלום וזהו. יאללה. אבא, תוכל לשים אותי על הגדה? טוב, בוא מתוקי. כזה, ביי. טוב, ביי אבא, הנה, אתה רואה איזה כיף לנו? טוב, ביי. יאללה, מה הוא בא? יאללה, חוזרים ביי. לישון. ביי, אתה יכול ללכת. לא. אתה יכול ללכת. איפה אתה? אתה יכול ללכת. תודה. טוב, ביי אבא. ביי. יאללה, תנעלי את הדלת, ועכשיו הולכים לישון. יאללה, בוא חמוד שלי. נכון, הבטחתי לו פיצה. וואי, למה הבטחתי פיצה? אלוהים ישמור. מה, אני אכין רק לו פיצה, טוב? אם יכולה לעשות לי 2? אתה חי בסרט, אתה אוכל אחד ועף למקלחת ולמיטה. אתה יכול לפחות יאללה. במושבה, נכון. יאללה, הנה הפיצה. יאללה, חיכית לפיצה, תאכל אותה. אמא, סיימתי. כל הכבוד עליי. יאללה, כולם לישון. מתקלח. ביי טל. לך לישון. ביי טל. מה, אני מלוכלך? לא טוב, בוא להתקלח? נקלח אותך, יאללה. מכוח. יאללה, סיימנו להתקלח, לא? לא, אני יאללה, מתקלח. תתקלח, כנס. וואו, איזה כיף. אני שם לי פיג'מה. יאללה, חמוד שלי, יאללה, סיימת עם המיטה. יאללה, תעלה ככה למיטה, לא צריך להחליף בפיג'מה. ככה תלך גם מחר לגן, יאללה. יאללה, לעלות למיטה, חמוד שלי. פיג'מה הכחולה שלי. לעלות למיטה. לא. יאללה, תעלה למיטה מוקדם, למה אתה חייב... ממי, אתה יודע שעוד לא לילה. מה? אתה יודע שעוד לא לילה. לא אמרתי יש על זה אירוע. בוא נלך עם אבא. רק ילדים את הילד. אמא, אפשר לראות במחשב? לא, לילה, לך לישון, מחר יש לך גן. אתה לא קם בבוקר. מה? הנה לילה. טוב, לילה טוב. ממי רוצה זה? משהו נשאר. לא. מתחיל עכשיו כבר, יאללה בואי. למה, אתה לא רוצה לאכול? אני ממש... לילה טוב. כן, טוב. יודעת מה בסדר, אני עכשיו נהייתי רעב. פיג'מה, התקלחתי. יופי שאי אפשר, שלא צריך לשלם בשביל זה. יאללה, בוא. אני אעשה לנו פיצה. כי יש לנו יותר מדי כסף. למה אתה לא במיטה? אני רוצה לראות את החדר. אל תנעל את היי, החברה, אני אנעל, תיכנס. מה זה פה? מי שם את זה? תאל, מי שם את ההפתעה הזאת לאורי? לא, תשאיר לה את זה פה. יכולים זה הפתעה שקנו לאורי. אורי, יש לנו הפתעה אבל זה מחר בבוקר. לא! בעצם מה אתה רוצה שאתה מה אמרת לו? כן. יאללה, אורי, יאללה, בוא ממי. אורי, אם אתה הולך עכשיו לישון בטוב, אז קופצת. אתה תקבל את ההפתעה. אני קופצת. היי, מי שם פה את הרכב? תאל זו את?
אל תביא את זה. יאללה, מה מתוך הפיצה שלך? להיכנס קח את הפיצה. נו, אז למה אמרת לי לנעול לך את החדר? יאללה, תיכנס ולא לצאת, אין מחשב. עכשיו תנעלי ולא לפתוח. תודה רבה. טוב, טל, אז בהפתעה של אורי לא עלתה מלא כסף ולא נתנו לנו אותה, בסדר? לא, לא מעלה, שוב, אני מתה מעייפת. גם אני. למה זה היה ארוך? עכשיו. טוב, אז מקווה שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעשות לייק. ואם נגיע ל50 לייקים, נעשה חלק 2, מה אתה אומר? ורגע, גם לדודה שלי יש לערוץ, אז אני אעשה קישור בתיאור. אני אומר לך זאת. תגיד להם, אנחנו קוראים לערוץ שלי גם. תאי למלכה, אני אתן קישור בתיאור, אם אני אצליח,